מדברים על מדינה שהיא מדינה מוסלמית, ולא סתם מוסלמית, אלא שיעית, זאת אומרת, איסלאם שהוא יותר קיצוני, יותר פנאטי מהאיסלאם הסוני. איראן דהיום היא מדינה שמודרכת על ידי איסלאם קיצוני שיעי. יש להם שאיפות גדולות מאוד להשתלטות על חלק גדול מאוד מהעולם המוסלמי. הם מאמינים בבואו של המהדי, בהתנגשות של הציביליזציה. האמריקאים, בחלקם גם האירופאים, אפילו הרוסים, שתרמו את התרומה העיקרית לנושא הגרעיני האיראני, הם מבינים שזאת סכנה, שצריך לעשות את הכל על מנת לעצור. אין ספק שאיראן היום זה האיום האסטרטגי הראשון במעלה על ישראל ועל על העולם המערבי. במידה באיראן יהיה לה נשק אטומי, אין שום ביטחון שאיראן לא תשתמש עם הנשק שלו נגד ישראל. פירנרד מריז מעלולי מסל שייך אחמד יוסי. עכשיו, השאלה היא כמה איראן יכולה להיות חזקה כדי להרשות לעצמה להשתמש נגד ישראל. כל העולם מדבר על זה שיש לנו נשק אטומי. מסביב שלנו מדינות ערב. ואם יש לנו משהו מסוכן, אז מדינות ערב היו צריכים לחפש משהו נגד ישראל, כי לישראל יש אטום. אבל הם לא חששו מישראל, כי אמרו שישראל בחוכמה לא תשתמש בנשק אטומי נגד השכנים שלו. עכשיו, כל העולם הערבי מתחיל לפחד מהנשק האיראני. והנשק האיראני הזה למעשה מפחיד את הארצות הערביות, לא מבחינת פחד ממדינת ישראל, אלא פחד מאיראן. This is the story of Meir Ezri, who was born in Iran in 1923, emigrated to Israel at the age of 27, and returned to Iran in 1958, at the decree of the premier at the time, David Ben-Gurion. From then on, for 15 years, under the rule of the Shah of Iran, Meir Ezri established, built, and upheld an extensive relationship with Iran, based on mutual respect between the up-and-coming state of Israel and the imperial reign of the Shah. During the years he served there, Meir Ezri was already regarded as one of the founding fathers of Israel's foreign policy. The country enjoyed years of staunch friendship with Iran, which manifested itself in reciprocal aid born of mutual interests, economical, security, and global, which led to unprecedented prosperity, especially to the state of Israel, but also to the reign of the Shah. To this day, this cooperation between Israel and the Iranian Empire is a miracle of sorts with regard to Israel and her relations with the Muslim countries of the Persian Gulf. 1979 saw the end of the relations between Israel and Iran after the Islamic Revolution led by the Ayatollah Khomeini. How did this come about? How did one man manage to operate in a country hostile towards Israel, become close to the Persian Shah, and harness this friendship for the benefit of the State of Israel? Our story begins in 1923, Iran, the beginning of the century, and the end of the second millennium. נולדתי בעיר ספהאן, עיר יפהפייה. עיר שפותחה בימי שושלת הספאבידים. כשאני
הקהילה היהודית שם באספהאן הייתה קהילה גדולה מאוד. היחסים המוסלמים היו יחסים טובים. הבית ספר שלנו, אליאנס, היה בשכונה חצי יהודית, חצי מוסלמית. כשהיינו עוברים ילדים מהג'וברה, מהמעלה, לבית הספר, אז בדרך היו תופסים אותנו ומרביצים לנו. כל הבתים נבנו כמעט בגובה של הכביש, אבל הם צריכים היו לרדת עוד הרבה מדרגות כדי להגיע לבית, למגרש של הבית, ושם היו חדרים. למעשה, היהודי היה צריך לרדת לשפל המדרגה כדי לחיות שם, ולא יהיה לפי הגובה של הבתים של המוסלמים. אבא שלי לא עלה לישראל כי הוא היה ראש הקהילה, אז כל הזמן חשבו שיותר טוב המנהיג שיעלה אחרון אחרון לישראל. הוא היה ציוני בעיניי ואני המשכתי להיות ציוני אחריו. הכל מה שיש לי ירשתי ממנו. הכל, כמעט הכל. אהבת יהודים, עזרה ליהודים. לעמוד תמיד, ליצור משהו לטובת ארץ ישראל. וכפי שהוא עשה, הקים את הקרן קיימת ואת ההסתדרות הציונית באיראן. אני הקמתי את תנועת החלוץ בשנת 46. ועמדתי בראשו עד יציאתי לישראל. באתי כמו כל עולה לארץ. הייתי קצת קשור כבר עם כמה חברים שלי בתוך מפלגת מפאי. אז אני באתי ונרשמתי במפאי. נרשמתי. אני התבלטתי. היו גם טריפוליטנים, גם מרוקאים, וגם זה וגם זה. וקודם כל נבחרתי בתור יושב ראש המחלקה הפרסית של אז, בתוך מחלקת הקליטה של... וכנראה שיכולתי גם להגיע לגדולים של מפאי, וחשבתי שכנראה שפה צריך ליצור דברים מעין. אז הצטרפתי לצעירי מפאי, משה דיין, שמעון פרס, אשר ידלין. איכשהו התקשרתי עם בן גוריון, וכעבור שנה נבחרתי בתור חבר מרכז מפאי, ומוזמנתי לבן גוריון. שם, הוא אומר, אתה אוכל ביצה? אמרתי, כן. עשה חביתה של ביצה אחת בשביל עצמו, וחביתה בשבילי. מה אתה שותה? אמרתי, מה שיש? הוא אומר, יש הכל, יש הכל. ואז הוא שואל, תראה, יש כל יום בשכנות שלנו, מהפכות, מהפכות של הקולונולים, מהפכות של אלה. בסוריה יש כל יום יומיים, ובטורקיה יש כל כמה חודשים
בעיראק יש, מה יהיה באיראן? אז אמרתי, מבחינת המהפכה? אבל לא, מבחינת הקיום של המשטר הזה, כמה זמן אתה חושב שיהיה? אני אמרתי, אני חושב שלפחות 5 שנים. אז הוא אומר, 5 שנים בשבילנו זה נצח. אז אתה הולך לאיראן. זה היה שיא הפרימיטיביות. אם זה קשור למים, קשור לחלב, אם זה... זה היה דבר נורא והיום, ואני בחורה בת 24. לא רגילה לדברים האלה, אבל אני הבנתי שאני הולכת לעשות תפקיד מאוד חשוב, לשרת את המדינה, בפירוש. אני רוצה להגיד לך שהוא הדביק אותי בדיפלומטיה הזאת, טוטלי. אחרת לא הייתי מחזיקה מעמד 17 שנים. כשהכרתי אותו, כשיצאנו יומיים, ידעתי שזה יהיה בעלי. וכאילו שאני מכירה אותו שנים, פשוט שנים. ולא ידעתי, יומיים, לא ידעתי אף מילה פרסית. מסכנה אמא שלי, זיכרונה לברכה, אומרת, ריבונו של עולם, מה לך יצאת עם פרסי? את לא מבינה אף מילה. אבל אני דיברתי עברית, רהוטה מאוד. אבל ההורים, המשפחה, אמרת לה, אמא, אל תדאגי, אני אלמד מהר פרסי. אני מצאתי שיש כמעט 70,000 יהודים בארץ מאיראן, אז אני חשבתי שעכשיו צריך איזה מכשיר כדי לאחד את האיראנים. ויחד עם זה, אני צריך עכשיו במשהו להתקרב לאיראן. אז שלט באיראן השח בכל כוחו, ואז כל הזמן ראיתי שהשח הוא התחזק וישלוט באיראן ביד חזקה. והתחלתי לפתח את הרגש הזה של אהבת השח, ולגדל אותו ולשבח אותו, לרומם אותו. وای که بی تو شدم دیوونه مرگ تو رو باور ندارم بی تو تنها میاور ندارم محمد رضا the Persian Shah ruled from 1941 till 1979 during his reign Iran quickly developed and flourished economically even during his lifetime Mohammad Reza became a brand name and was regarded a strong ruler worldwide. He opened Iran up to the West, striking up alliances and economical and security ties, which Iran had never enjoyed in the past, nor to this day. The Shah built around himself a sealed-off room of advisors, made up of his followers and allies. This tight-knit system is penetrated by Meir Ezri, who becomes close to one of the strongest rulers in the world. In no time at all, he places the subject of Israel on the agenda of the Persian Shah. אני זוכר את הפגישה הגורלית כמעט. בא לבן גוריון, משרד החוץ המליץ, מטילים עליו משימה להיות שגריר, בימים ההם לא היו עוד יחסים, אבל להיות נציג של ישראל באיראן. הוא אומר, אני רק 8 שנים בארץ, אני רק עכשיו באתי, אני לא דיפלומט. ואז בן גוריון אמר לו, זה תפקיד קשה, אולי אפילו מסוכן.
אבל תפקיד קל. יהיה לך קל מפני שמה שאתה תעשה לטובת איראן, זה יהיה גם לטובתנו. לא לדאוג שיהיה פה כאילו ניגוד אינטרסים. במטוס כל מיני מחשבות, האם אני מסוגל, האם אני יכול לעשות מה שבן גוריון מצפה ממני לעשות, והאם המדינה יכולה להיות מדינה שעוזרת לאיראן ומקבלת עזרה מאיראן. אני לבד מגיע לאיראן. אישה בארץ, במקום הכי חשוב, הכי מובטח. קשיים רבים ביותר. קודם כל, המהפכות בעיראק, השכנה, הוצאה להורג של ראשי המדינה העיראקית ברחובות. וכל מה שמדובר באיראן, לא יודעים לאן יגיע המצב הזה. ואני בתוך זה, נמצא ולא יודע למה לפנות, למה לפנות ומה לעשות. ואז מתחילים כל ראשי הביטחון להתעניין, מי זה בא, בשביל מה הוא בא, למה הוא בא, ואז אני מקבל את ההודעה הראשונה מסבק, וזה באים ומודיעים לך בלי להזמין אותך בכתב. מודיעים לך שהנה מחר אתה מוזמן למחלקה הזו ואתה נפגש עם איש כזה וכזה. הסבק, או שאתה נכנס ויוצא, או שאתה נכנס ונשאר. מכניסים אותה לבית הסוהר, מחליטים, ואולי לפעמים גם נעלם. כי אף אחד גם לא יכול לשאול לאן לקחתם את האיש שלנו, בשום אופן. אני מגיע לשם ומחכה איזה שעתיים, שטח של חדר 3x4, שולחן באמצע, וכיסא אחד רק, ואני יושב על הכיסא הזה. ונכנס בחור כארז, אני עומד, והוא מסתובב בחדר שלו, ואחר כך אומר, מה שמך? אז אני אומר, שמי מאיר עזרי, מי שלח אותך? אני באתי לראות את המדינה שלי, וגם בתור עורך עיתון פרסי בישראל, אני רוצה לראות מה קורה כאן. Over the following months, Meir undergoes nearly daily interrogations by the Savak investigators. They try to understand the purpose of Meir's visit in Iran and who sent him. כשאתה עובר חקירה כזו, עם דגש על מי שלח אותך, מי שלח אותך, מי שלח אותך, לפעמים אתה נופל בפח, ואולי עונה. אז אומרים לי, אתה יודע שהחקירה לא נגמרה, אנחנו נודיע לך בדרך שהודענו לך בהתחלה, ואתה תתכונן להגיע לכאן להמשך השאלות שלנו. דוקטור מסיירון, דוקטור
אחרי שבעה חדשים, ואני רוצה שיביאו את המשפחה, האישה ושתי בנות קטנות. רציתי כוס קפה, אין, אין קפה. 55 הגענו. מישהו הלך לקנות קפה, הוא הביא לי... במסגד. הוא הביא לי משהו בטעם אדמה. ומים היינו צריכים לקנות. בפחיות מים. ואני לא תפשתי את העניין, יום אחד שתיתי ברז. מהברז מים, קיבלתי טיפוס, טיפוס מעין. ו-42 חומר, 3 חום, ולא ידעו מה יש לי. חשבו שיש לי חולרה, ואין רופא שיבין מה יש לי. 3 חודשים הייתי בחדר, ואת הילדות לא ראיתי. בסוף הכרנו איזה רופא פנימי, למזלי, ואז התחיל לתת לי אנטיביוטיקה בטונות. 40 קילו ירדתי. Upon the arrival of Meir Ezri's wife and daughters in Tehran, the interrogations are stepped up. Time and time again, he's summoned to the Savak facilities. Meir Ezri is adamant about being an editor of a Jewish paper and has come to Iran to bring about closer relations between the Jews and the Shah of Iran. When he finds himself under tremendous pressure, including hints of bodily harm to himself and his family, if he does not admit to having been sent by those hostile to the Shah, Meir decides to throw the cat amongst the pigeons. He initiates a meeting with General Haj Ali Kia, one of the Shah's henchmen, and of the highest ranking officials in the Iranian Army Intelligence. This highly irregular request arouses General Ali Kia's curiosity. He invites him for a meeting in one of the government facilities in the southern area of Tehran at 5 a.m. on the 26th of April, 1958. אני נכנס לקיה, וקיה עם כל גדולתו שואל, בשביל מה אתה נמצא בטהרן? אז אני לא יכול לשקר לו, כי הוא אדם מאוד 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 בקיא בכל דבר ודבר. ואני אומר לו, אני באתי לאיזו שליחות מדינית והכל. הוא אומר, אבל על ידי מי נשלחת? אמרתי, על ידי בן גוריון. בן גוריון ראש הממשלה שלכם? אמרתי, כן. איך הגעת לבן גוריון? סיפרתי לו 8 שנים שהייתי בארץ. ואז אומר שף, כל מה שאדו יודע ומבחינתך זה סוד, תספר לי. אמרתי, כנראה יש קשרים. ושואל אם אתה יכול ליצור עוד קשרים חדשים או את הממשלה שלך מסתפקת בקשרים הקיימים. אמרתי לו, אני באתי לקיים גם קשרים מדיניים וגם קשרים כלכליים והכל. ואז הוא אומר, בסדר, אז אנחנו צריכים באופן שבועי להיפגש. אתה צריך להיות איתי מאוד קורקטי ואני איתך אהיה מאוד קורקט. Following this meeting, General Kia and Ezri decide to meet regularly once a week. In being frank and upfront with General Kia and putting all his trust in his status in the Shah's regime, Ezri succeeded in gaining his trust. אני שנה, במשך שנה הייתי בא לפגוש אותו בשעה 5. אחרי שנה הוא אומר לי, תראה, תשתמש בי. אמרתי, אני כל דבר שקשה לי לפתור, אני משתמש בך. אז הוא אומר, לא, אני באיראן, במצבי היום, אני מאסטר קי. מאסטר קי, אתה יכול עם הקי שלי לפתוח את כל הדלתות החשובות במדינת איראן. ברגע שזה לא פותח איזה דלת מאוד חשובה ומאוד קשה, תבוא אליי ואני נותן את ההוראות. אני ניצלתי את זה בכל כוחי,
ובכל יכולתי. Over the next 3 years, with the help of the Iranian master key, Meir Ezri succeeds in befriending top officials in the Shah's regime. Eventually, he succeeds in reaching the monarchs, the Shah of Iran, Mohammad Reza, and his wife, Queen Farah. Gradually, Ezri manages to establish ties between the royal Iranian court and the top-ranking officials in Israel, headed by Israeli premier at the time, David Ben-Gurion, for the benefit of both countries. Ezri היה המוציא והמביא בשגרירות בכל מה שקשור ל... יחסים ולקשרים עם גורמי שלטון איראניים ועם הממסד האיראני והחברה האיראנית. יש לו את המנטליות. המנטליות האיראנית, החינוך, הוא גדל שם, הוא למד שם. הוא יודע להתנהל איתם, הוא יודע להתנהג איתם, מעבר לכך שהוא יודע גם לדבר איתם. כשאני אומר יודע לדבר איתם, זה לא רק לדבר את השפה. זה להבין אחד את השני גם מבלי שאתה מדבר. היו לנו כיוון עוד הרבה אנשים שם, בעיקר בשירותים ומסביב ובמודיעין, אבל מבחינה פורמלית, רשמית, מאיר עזרי היה הנציג של ישראל, מוכר, ידוע, מוערך. מאיר עזרי היה איש המקום. הוא לא היה איש המערב. הוא היה איש המקום שהצליח בצורה יוצאת מן הכלל ליצור קשרים עם הצמרת הפרסית, להגן ולקדם את האינטרסים של ישראל. לא קל לחדור לצמרת, ומאיר ידע לעשות את זה הכי טוב. נניח אפילו מפגש עם השח, אפילו שהעניין עידון, ויבוא לשולחנו, או יבוא לתשומת ליבו, או שיבוא לאישורו, או לקבלת ברכתו, הדבר לנעים בדרך שגרירים, זה לא נסע, השגריר לא הולך לשח. הוא מדבר עם שר החוץ, עם ראש הממשלה, ואחר כך הדברים האלה. כאן עזרי יכול היה לעשות קיצורי דרך. מאיר היה יכול להרים טלפון לכל מיניסטריון ולהגיע מיד לצמרת. היה מקובל מאוד על הצמרת האיראנית. באיראן היו בעיות בין השח והאזרחים. השח חי חיים מאוד מתוקים, והיה לו אזורים עם ארמונות וכו' וכו', ולא כל העם הערב הזה בדיוק. עכשיו, מאיר עזרי, הוא היה לו אותם החושים שהיינו צריכים בשביל להבין מה קורה, איפה קורה, איך קורה, מה לעשות. היה לו יותר שעות שח מאשר לכל חבר ממשלה אחר. והדבר הכי מעניין, מאיר ידע לאסוף סביבו את, בוא נגיד, האצולה הפרסית. אותה אצולה שהייתה קרובה לשאה, כל השרים למיניהם, היו ידידם הטובים, והם אהבו את המאיר הקטן הזה, הצעיר הזה והנמרץ הזה. ואיך הוא היה בתור אבא? בתור אבא היה טוב מאוד, בוקר טוב, לילה טוב. הוא אף פעם לא ידע באיזה כיתה אביחיל, באיזה כיתה יורם, מה למדו, מה עשו כל היום. אני לא ציפיתי ממנו שיעשה את זה, כי אני הבנתי אותו שהוא עסוק בדברים חשובים. אבא היה שם תמיד.
אמנם ברימוט קונטרול, כאילו מהמשרד יכולנו להתקשר ולשאול משהו, והיה נותן לנו הוראות איך לדבר בטלפון, אם מישהו מתקשר, מה להגיד, איפה הוא, מה הוא. כאילו היינו חלק בלתי נפרד מהחיים. ליל שבת זה ליל שבת. אין דבר כזה שאבא לא יהיה, אלא אם כן הוא בנסיעה. ממנו אני למדתי להעריך ולאהוב אנשים, פשוט לאהוב. היו נכנסים אלינו אנשים, אין. אתה מזמין 10 אנשים, באים 20, 30, אצלנו זה לא היה. אבל אהבתי את האנשים. עד היום מתקשרים אליי. הוא דמות להרצה, הוא... לא יכולה. למה? רוצה מים? תן לה קצת מים. בבקשה. אחר כך. תראה, זה... למאיר יש תכונה אחת כזאת, שהוא באמת, אם יש לו... רוצה להשיג משהו, הוא ישיג בכל מחיר. צריך להגיע לשח, הוא יגיע. ולא סתם, הילדים כל כך מעריצים אותו. גם אני, גם אני. During the year, Israel celebrates 14 years of existence. On the 1st of September 1962, an earthquake shook Qazvin province in the western part of Iran. In the blink of an eye, a whole province is struck off the face of the earth. 20,000 people die in this disaster, and 100,000 are rendered homeless. The first to send aid to the Iranian government, mediated by Esri, was the State of Israel. אני מקבל הוראה שמאיר עזרי מבקש, דורש, שאני אבוא עם צוות לחבל ההרוס הזה, כדי לתכנן אותו, לשקם אותו, ולעשות אותו חבל אזור חדש. שאתה בא עם צוות, ואתה מתחיל לתכנן חבל שלם על כל מה שיש בו. קלימטולוגיה וגיאולוגיה וגיאוגרפיה ותכנון פיזי ותכנון אדריכלי ותכנון מתיישבים. כך עשינו בחבל קזבין שהיה כולו הרוס ברעידת אדמה, והתחלנו לבנות בו מודלים. הנה, זה מודל, זה כפר שאנחנו בונים אותו כמודל. וכאן זה הכל הרוס, כאן הכפרים ההרוסים. מדינת ישראל הובילה פרויקט חקלאי באיראן בסדר גודל שמבחינה גיאוגרפית הוא היה, אני חושב שאני לא מגזים, אם אני אומר שהוא היה על שטח יותר גדול משטח מדינת ישראל. פרויקט שבתקופת השיא שלו, בקזווין עצמה, היה בית ספר של 8 כיתות, ישראלי,
עם מורים ישראלים. כי מספר הישראלים, מספר המשפחות הישראלים שהיו שם, הצדיקו להקים, ומספר הילדים שהיו, הצדיקו להקים שם בית ספר של 8 כיתות. אני לא מכיר, אח ורע למקרה הזה בשום מקום אחר בעולם. Over a period of 5 years, Israel manages to rehabilitate and develop the province of Qazvin and transform it into one of the most advanced agricultural areas in the world at the time. When the Shah of Iran receives the first fruits of agriculture from Qazvin province, he says with great enthusiasm, "The Israelis are worthy of admiration. They must be enabled to continue to aid Iran in all aspects." The Shah היה פרו-ישראלי, העריך מאוד כמה עזרנו להם. סיפקנו להם מטבחי שדה וחלה בסטילים. למעלה מ-50 קצינים באו לארץ ולמדו מודיעין. עשינו בחיל מודיעין למופת, זה היה משהו מדהים. הוא תמיד היה מביא את זה לדוגמה. אנחנו אחר כך נעזרנו רבות, בעיקר בנספחים הצבאיים שלהם. מר שמעון פרס, סגן שר הביטחון של ישראל, מגיע לטהרן ומציע לפרסים לצורכי שלום, מציע כור אטומי בבושר. מה שעכשיו הרוסים עושים את זה בבושר ומתקשרים עם איראן. אני זוכר שבעידת רחובות, הראשונה באנרגיה, אנחנו הבאנו משלחת גדולה מאוד של 9 אנשים פרסיים לוועידת רחובות, ובוועידה זו הוחלט על שיתוף פעולה מלא בין ישראל לאיראן בנושא הגרעין. זה לא התגשם, כי היחסים אחר כך הגיעו למהפכה. Meir Ezri continues fulfilling for a year the mission he was sent on by David Ben-Gurion. A 1-year mission, which turned into a 15-year tenure under the Shah's rule. In 1973, 2 months before the Yom Kippur War, the family decides to return to Israel. International school, והיה חשוב לי מאוד לחזור הביתה ומספיק. בשבילי טהרן הייתה מדינת גלות שאני מנסה להפוך אותה לידידה. וברגע שאני מצליח לעשות את זה, אני צריך לחזור. Upon the arrival of the family in Israel, after 15 years in Iran, Meir Ezri decided to dedicate his life to preserving and promoting the Iranian heritage in Israel, and also to assist in cultural and educational projects in the different sectors of society, such as the establishment of the elementary school, Zion Ezri, in Jerusalem. That same year, 1979, the Ayatollah Khomeini seizes control of Iran, and the Shah of Iran flees his country. הבעיה של השאה הייתה שהוא לא רצה לגוע בחומיינים האלה. מטעמי, אני לא יודע מה, או קדושה, או שנאה, או... פחד לגוע, פשוט פחד לגוע. באופן מעשי, השאה היה במצב שהוא יכול היה לדכא את ההפיכה. אבל הוא רצה לקבל איזשהו סיגנל של הסכמה מארצות הברית. והוא חיכה וחיכה וחיכה, וקרטר, בגלל השקפת העולם הפוליטית שלו, סרב להנהן בראשו לשעב. איך להגיד לך? החומייני הזה ניצח. ניצח את השעה.
וכל השאר הוא היסטוריה. Khomeini's Iran turns into a harsh and cruel enemy of Israel. من با صدای بلند اعلام میکنم این رژیم به لطف خدا فلسفه وجودیش אנחנו מבחינת האנושיות על המשטר הזה לא נוכל להתקבל. לא נוכל להביא אותו לדרך טובה, לדרך נכונה. בדענית, من به شما میگویم هر دولتی از این به بعد چنار سهیونیست ها بیستد جز نفرت مردم جهان حاصلی نخواهد داشت. אבל מה שאנחנו יכולים לעשות, לעשות, להרוס את, מה, את הכוח שיכול להרוס אותנו. אני רק מצטער על דבר אחד. העם האיראני, בסופו של דבר העם טוב. ואני מאמין באמונה של אמר שהעם האיראני יציל את עצמו מהמשטר הזה. מתי? זה תלוי גם בנו קצת. To this day, tens of years after returning from his tenure in Iran, Meir Ezri donates to cultural and research projects pertaining to the relations between the two countries, Israel and Iran. הערב הזה נתכנסנו לדון בנושא אקטואלי שנקרא האיום האיראני. השאלה היא איך בן אדם אחד משנה היסטוריה מצליח להפוך את הקערה על פיה ולהביא לידידות אמיצה בין שתי המדינות ולשיתוף פעולה צבאי שזה לא רק תבונתו האנושית, יחסיו האישיים, מערכת הקשרים שהוא פיתח, אלא תבונתו המדינית, שיכול היה לבוא ולשכנע את השח האיראני, שהאינטרסים של איראן זהים לאינטרסים של מדינת ישראל, הם שיביאו לדעתי לשיתוף הפעולה. חייבים לומר לעם האיראני, להיכן המנהיגות האיראנית מובילה אותו, ולאיזה התרחשויות חיצוניות חלילה המציאות העולמית עלולה להגיע בהינתן נשק גרעיני למשטר הזה שיאמץ את הרצון להשמיד את מדינת ישראל, לפגוע במדינות המערביות, במדינות העולם החופשי ולייצר עוד גלים של טרור וטרור. The highlight of Ezri's activities lately has been the establishment of a center for Iran and Persian Gulf Studies at the University of Haifa. Translation kits, so is needs one. In the Center for Iran and Persian Gulf Studies at the University of Haifa, Meir Ezri meets friends from the distant past. اولین آشنایی من اگه اشتباه نکنم در کاخ ورزش بود. پایه‌ای شد برای دوستی طویل مدت که تا این ساعت هم ادامه داره. و از شما خیلی ممنونم که شما هفته رو رد نمی‌کنید که همیشه از حال من جویا میشید. ولی خب همیشه به هر حال احساس این می‌کنیم که موقت هستیم در خارج و برگردیم به مملکتمون. و این یکی از به اصطلاح دل مشغولهای ما هست همیشه نصف وقتمون صرف این میشه که چطوری بتونیم برگردیم ظاهرا انقدر آسون نیست به نحوی که به سهولت که ما مملکتمون از دست دادیم و ضد ملی هستن که اومدن این مملکت رو غصب کردن אנחנו מאחלים לעצמנו שהם ואנחנו נחזור למדינה ידידותית שנקראת איראן לילה טוב, פתיחת מרכז מרים ומאיר עזרי
As in the past, Mayor Esri knows how to read the signs and to put the emphasis that only those privy to the secrets and who operated behind the scenes of the regime in Iran know how to do. Mayor Esri was and remains the envoy of the State of Israel to Iran. כשאני הייתי, הגעתי לארץ, הייתי בטוח ששלום יגיע. כשנסעתי לאיראן, הייתי בטוח שאני אביא את השלום. כשהגעתי לארץ עם משפחתי וציפיתי שיהיה שלום, פרצה מלחמה. ועד היום אני מחכה לשלום, והוא לא בא, הוא לא בא.